אני מאמין באמונה שלמה. ביחד תשאירו, לא בנפרד. אני על זה מדיח אתכם מקורס מאקים. אם כן, בתום קורס מאקים, אגב, אני חושב שאחד הבנים של אחד החברים שלנו היה פה בקורס הזה, הרבה גולד שיקים, קורס מאקים של הרבה, ויש שם הרבה דוסים. ואז בסיום הטקס, אחרי שירת התקווה, הם פצחו בשירת אני מאמין. והורים, היו חלק מההורים שהתלוננו, איך אמרה יעל סחריה, מפקד הטקס התבלבל לרגע, כיוון שלא עשה דבר כדי לעצור את השירה הזאת, ואז דובר צהל, זה הדובר צהל, שאמר שאני פוגע בצהל הרחב במשרתיו, על שירה אחרת, על שירת ביתר, איזה כיף, אני מרגיש יותר משוחרר, אמר שמדובר באירוע חריג, ואחריו התבצע חידוד נהלים בבסיס ביחידות שונות, כי כאמור, לשיר חייל יהודי שישיר שיר, שאגב מיוחס שנכתב, המנגינה שלו נכתבה ברכבת לאושוויץ, ומילים לרמב״ם, כי זה הרמב״ם אמר אני מאמין באמונה שלמה, זה בניגוד לערכי צה"ל. שנייה, תן לי רק להגיד, שאני רוצה להגיד שאבי, עכשיו זה החודש לחמש שנים לפטירתו, אבי היה אומר הרבה פעמים, אני לא מבין את היהודים שהם מחכים המשיח, אתם, אין לכם עיניים, אתם לא רואים שמדינת ישראל זה המשיח שחיכינו לו במשך המון המון שנים? הסיפור הזה של שלטון יהודי, של משיח שנמשך למלכות, שלטון יהודי. אז השירה הזאת של צבא יהודי בארץ ישראל שאומר, אני מאמין, אני מאמין בגאולתו של גולנצ'יקים, אני מאמין בגאולתו של העם היהודי. בכך שבכל האקציות הייתה תקווה לאחריתנו. זו הדתה? אני חושב שבצהל צריך להכניס אוכל כשר, וחייל שרוצה לאכול לא כשר שיעשה את זה מחוץ לבסיס, כי הוא לא יכול לכפות את אורח חייו החילונים באופן מלא על דתיים. כנ"ל בטקס רשמי, כל עוד הטקס הוא רשמי, אנא יצמדו לטקס הרשמי. שנייה, לא רגע. המילים, טעם הטקס לא נאמרו, הם לא שרו את זה באוהלים או במגרש החנייה, הם שרו את זה חלק מהטקס, ואדם חילוני, מספיק שיש שם חייל אחד חילוני, שלא מזדהה עם המילים. זה לא מזדהה! רגע, שנייה, לא מזדהה, הוא לא מאמין! הוא מאמין באדם, זה לא באלוהים! הוא מאמין באלוהים שם! שנייה, אבל השיר הזה אלוהים! צריך להתחשב גם בחילוני, אפילו אם הוא בודד, ולהגיד את השיר הזה, תשאיר אחרי הטקס, בחנייה, עם ההורים, איפה שאתם רוצים. אל תשימו את החיל החילוני בסוף. בואו נזרוק את אלוהים לחנייה לזה. תהום עצומה! פעורה כרגע בין הכיסא שלך לכיסא שלי, וזה לא רק דוסי מראל, זה המסורתיים, זה המזרחים, זה אנשים שהיידישקייט שלהם לא משנה אם זה מפרס, עיראק, עירה, לא משנה, זה אנשים שכשהם רואים חייל במדי צהל, שר שירים אמוניים, הגוף צמרמורות, הלב חמה, נגד הסנטימנט הזה אין שום טיעון רציונלי. בוודאי שיש חילונים, לא חייבים להתפלל, ולא חייבים לשיר שירים אמוניים. וכשצהל מתנצל על הדבר הזה, אני אומרת, יש לו שתי בנים עכשיו בצהל, בצבא. אני אומר לך, יריב, קודם כל בצורה ספונטנית, אני נמצא בכל מיני טקסים, הם סיימו כל מיני קורסים. יש עם ישראל המסורתי אומר את דברו. אחד, לא קשור לצבא. הדבר השני, זה נוגע לתפיסת ההפעלה של צהל. אין לצהל היום בעיה של נשק וכוח. יש לו בעיה שהוא שכח מי הוא. אנחנו צבא של עם ישראל היהודי. ממתי צהל הוא צבא דתי? והבא להורגך השכם להורגו. ממתי צהל הוא לא ממקום דתי? אנחנו מדינה יהודית. צהל הוא צבא האגם של החילונים. של עם, לא רק של המסורתיים, ולא רק של הדתיים. אז שרים התקווה בסוף. יהודים.